כן, עכשיו אנחנו הולכים לשחק בבנדט. שמאוד אהבתם את הסרטון, אז הוא גם יהיה פה על המסך, תראו כמה צפיות יש לו ולייקים. ואני החלטתי לעבור לפרק 2. כן. ואני בסוף כן אגיד את הסקייפ שלי. והוא יהיה כרגע כאן על המסך. תוכלו להיכנס. עכשיו פתחנו כאן פה. תוכלו להיכנס ולבקש מהם דברים. זה יהיה הסקייפ של הערוץ. בואו נראה. אנחנו כאן. יש צ'ק פוינט. סטרייק. כמו איזה חולדה. ממש הולכת. כל דרך הוא חיים. הראש שלי. ערוץ. וסטרייק. אנחנו נעשה בום. אני חושב שזה כבר ראש שלי. לא לגוף. לא. עכשיו נראה לך. אנחנו נעשה את הקפיצה מסוגלת. לא! פייל. בום. רק נראה לך. אני יכול לעשות את הקפיצות. What the fuck? כן, אנחנו נעבור את 2 במועד מסוים. צריך לעשות את זה לחכות שזה יזוז ושזה יוריד עלייה. ולחכות שזה יעבור וזה יעבור ובום צ'ק פוינט. דרך את הנגולת סטרייק, דאבל סטרייק. וואו, יפית לפנים. What the fuck? I believe I can fly. Nope. What the? זה פייל. בום. אני חי. לא. טאפאק. וסטרייק. בום. בום. לא אמרת זיקית שנופלת לחומן. אמרתי בריחה. באמת, אמרתי כך צ'יטר. צ'וק. ונקפוץ מכאן, נתפוס את הפחיות. נרוץ, בום! עוברים לחלק הזה, וקופצים, ודאבל סטרייק. אני לא מנתי בו והתערב כאן. וצ'ק פוינט! אנחנו נמשיך לרוץ כל דרך חיים. נרוץ בטמפל רן. בום! מאחורינו דוב. יש צ'ק פוינט. מה זה היה? או גורילה. אין מושג. בום הדשוט. אנחנו לא מתים עדיין, אנחנו יכולים לחיות. יש לנו רגליים, אין לנו ידיים, אין לנו רגליים, יש לנו רק ראש מסכן. אבל עדיין יכול לעבור את כל המשימות הקשות. ראש תקפוץ, אבלי. זהו. וואט? ראש תאכול! יש! הראש שלי סוגל! הוא הצליח את המשימה הקשה שכל אחד היה לו נושא. בום! זה הצלחה מסחרת. אנחנו ממשיכים. וואו, לא, גופי, עבור את הצד השני. What the fuck? בקיצר, אנחנו משוגעים. זה לא מה שאפשר לחזור לכאן. בום, סטרייק. סטרייק. לא, אין פה סטרייק. בום. סטרייק. וואו. ואם הראש שלי יכול לעשות סטרייק וכלור מה הוא מחזיר את יכול? וכלור מתפוצץ. וואו. What the fuck? למה? אני משוגע.
סגור. אם יש לכם משחקים בראש, או מפות של מיינקראפט, או מפות כלשהם של משהו, של מישהו, אז אתם יכולים לשים פה בתיאור של הסרטון. זה די פשוט לדעת מה סקייפ שלי, לא? לא, אתם יודעים כבר, אבל אתם יודעים. עכשיו זה היה די קל, לא? וכן, יש לי תמונה של סמיילי, אבל בינתיים. אם אתם רואים את התמונה של הערוץ, תבינו שזה אני. כשאני בדקתי, יש אותי, ויש עוד אחד שבכלל לא קשור ל-GameT, אבל פשוט יש לו שם ממש דומה. לא סתם אני אשנה את השם שלי ה-GameT אחד, או לא יודע, שלא תבלבלו. אבל בינתיים זה share ה-GameT ותמונה של סמיילי, כן. שם זה אין לו תמונה, אם אתם רואים פשוט תמונה לה. זה, תבינו שזה אני, אז כן, זה משהו קשור לערוץ. עכשיו, החלטתי שאני עולה בתדירות של כל יומיים. כמו שאמרתי לכם, נגיד, כמו שהסברתי בסרטון הקודם, שהוא יהיה כרגע על המסך, יכול לצפות וליהנות. לא בסרטון הקודם, אבל לפני שתי סרטונים בערך, what the fuck זה באג. פשוט חתך אותי וזה לא. וואו. לא גם לפעמים לטובתי. Yeah! Oh my god, strike! אני חי ידיים. חי וצולע, לא מדמם. הגוף שלי, אני רוצה להיות כבר בחזרה. אנחנו נמשיך לנסוע אל האור. איפה אנחנו? נמשיך ללכת, אנחנו נמשיך ללכת. איפה אני? איפה אני? איפה אני? איפה? what the fuck? מה זה היה? זה פעם מטורף. פשוט יכול להמשיך ללכת. לא רואה, תהיה יותר ארוך בשביל שנוכל לעבור את שלב. אם לא, יהיה חלק ב' לעשות. אני גם רוצה לשאול אתכם עוד משהו, עד איזה כמה זמן אתם רוצים לצפות. שאנחנו נעשה סרטונים 5 דקות, 10 דקות, 3 דקות. כשנגיע ל-20 סאבים יגיע ספיישל שאלות ותשובות. אנחנו רוצים שתרשמו לנו, אנחנו נעשה סרטון מסודר כמובן, ויהיה ספיישל מאוד מרגש, אני מקווה. אנחנו נגיע לשם כל הדרס. אם שמתם לב, גם השם שלנו הוא לא שם נדוש, אין הרבה כמונו. שאני שמתי לב, בדקנו טוב טוב לשם, תמונה לקחנו לפחות שעה לעשות אותה. וכן, אני מקווה שאתם אוהבים את התמונה. זה כל המשחקים שאנחנו נשחק בהם. ואם יש לכם עוד משחקים שאתם ממליצים עליהם, יכולים פשוט עכשיו לרשום בתגובות. או שאתם רוצים לשאול אם יש לי משחק, או בכללי יש לי גם פורסט, מי שמכיר, גריזמונד וכדומה, למשל גרד סימולטור, ויש עוד הרבה משחקים דומים לכך שיש. אם אתם לא תרצו, גם מוזמנים לרשום בתגובות. כל אחד מהבחירות שלו, אני הולך במה שאתם אוהבים או מה שאתם רוצים, וכמובן, אם אתם לא רוצים, אני לא אעשה את זה. אבל אם תרצו, אז אני אעשה. לא! לא! אני חי! אני יכול להמשיך ללכת, אני יכול להמשיך לצוד. בזהירות, בום! סטרייק. טק, צ'ק פוינט. קפיצה של הנחש. אני רואה את ילד חמוד. והוא נפל, הוא ירד, הוא הלך. הולך עליו. ועברנו את השלב. יאללה, ביי חברים. תעשו לייק, סאב, סקייב.